אצלנו פה בהרצוג, כל אחד חשוב לשמור על הבריאות, זה כלל ראשון לפני כל ארוחה, זה בעדיפות לרחוץ את הידיים בסבון. ובארוחה שומרים על התזונה, אוכלים נכון, בריא ומאוזן. פירות וירקות הם הבחירות הנכונות אצלנו כאן בהרצוג כמובן. אז איך שומרים כך על הבריאות? אוכלים נכון, אוכלים בריא. אז בואו תקשיבו כי זה כל פשוט, במקום כינוח תדחו לכם פרי. מים כל היום, לשתות בהקפדה, זהו הדבר הכי נכון. בארוחת הבוקר לאכול במסודר את כל אבות המזון. חלבונים בשביל לשמור על התאים, והפחמימות הן לשרירים. נאכל הרבה פירות וגם ירקות, ממתקים זה רק לאירועים. אז איך שומרים כך על הבריאות? אוכלים נכון, אוכלים בריא. אז בואו תקשיבו כי זה כל פשוט, במקום כינוח תיקחו לכם פרי.